ציפו מאיתנו שאנחנו נהיה האדם החדש. הפרוטוטיפ של החברה האחת מתחדשת, אבא שלי אמר תמיד, לנו תמיד תישאר הגלות. אתם תהיו בני נעילים. שכב בני, שכב במנוחה, אל נא תבכה מהרה. על ידך יושבת אמך, שומרת מכל רע. מיילל בחוץ התן, ונושבת רוח שם. אך אתה בני הקטן, נו מה שכב אישן. אני לא חושבת שיש אפשרות לשחזר את החופש הזה שהיה לנו. כי היינו בחברת ילדים, היינו חופשים, לא היו מבוגרים שם. לא איתנו שילדים אחרים גרים עם הוריהם, ושאנחנו מהווים איזה ניסוי גדול. הנה, יכול להיות שיש מכה הפטיש לי. כן, כן, זה אתה. לו הייתי יכולה לחיות חיים שניים, הייתי בוחרת ליהנות ולהכיר מה זה חיי משפחה אמיתיים, ולגדל את הילדים שלי בעצמי. אין חיים שניים. לפעמים יש כוח מאוד מאוד חזק, גם לניסיונות שלא צלחו.